חברה שיש לה מועדון לקוחות כבר 10 שנים, וכל שנה מועדון לקוחות גדל ב-3,000 מצטרפים. אנחנו באנו ואמרנו, אפשר לעשות הרבה יותר טוב. התוצאה הייתה, אנחנו ציפינו להכפיל את כמות המצטרפים בשנה, מ-3,000 ל-6,000. ובסוף שנה גילינו, לשמחתנו הרבה ולשמחת אותה חברה, שהכפלנו את כמות הצירופים של המועדון עצמו. כל המועדון הוכפל. סוף סדנה עם עובדים, אנשי מחירות, אנחנו עושים מעגל יעדי. כל עובד בעצם אחרי הסדנאות שהוא עובר, צריך להציב לעצמו יעד, שזה חלק מהתפיסה של גישת אי. והייתה לנו מזמן הפתעה כזאת, שמקום שמספר הצירופים שלו למועדון הלקוחות עמד על 3-7 לחודש לכל המחלקה. ובסיום ההדרכה באה עובדת ואמרה שהיא תהיה מרוצה אם היא תעשה 40 צירופים בחודש. וכולם צחקו ואמרו שהיא לא ריאלית. כל חודש היא עשתה מעבר ל-40 צירופים. אנחנו מאמינים שבני אדם הם הרבה מעבר למה שהם מאמינים. והדבר היחיד שמעכב אותם זה החשיבה שלהם. אז אנחנו לא רוצים שהם יהיו מציאותיים, אנחנו רוצים שהם יחלמו. אנחנו רוצים שהם יאמינו ביכולות של בני אדם לשנות ולשפר. ובשבילך.